אני חבדניקית, חסידה של הרבי מלובביץ', חסידה נלהבת. והחסידות היא רבת השפעה על החיים שלי ועל התפיסה שלי. הן החסידות בצורתה כיום, אבל גם בחפירה לאחור לשורשים של מה באמת החסידות באה לחדש בעולם. אני מרגישה שהיום המקום הנשי מגיע לשם, שלא רק גברים הם עובדי השם, גם נשים עובדות את השם בעצמן. אז אני עסוקה הרבה בחיים שלי להשמיע את הקול הנשי, לא רק שלי, אלא גם להקשיב לקולות של נשים אחרות, כי כל אישה היא עולם ומלואו. כשחשבתי יותר בעומק על מה לומר, אז עלה לי השיר מתוך ההלל, פיתחו לי שערי צדק, אבוא ובם עודיה. והמשך הוא, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. אני מתפללת שנזכה להקשיב לקדוש ברוך הוא ששולח לנו כל כך הרבה סימנים, שנלמד איך לחנך את הילדים שלנו להתמודדות הבאמת לא פשוטה הזו, שכדי שנגיע לאיזה מציאות שתחבר את בין העולם החרדי לנורמה של דרך ארץ שהתורה מציבה לנו, של בין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא. אבל באמת התפילה המרכזית היא לכולנו שנזכה למצב המתוקן של גאולה שלמה, שבה לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו על מלחמה. אני ממש מתפללת לזה בשביל כולנו, אבל כן, אז התפילה לצדק היא מצב ביניים. המצב המתוקן האמיתי הוא שלא תהיה עוד מלחמה. שיהיה לנו הרבה יותר טוב, כל כך הרבה יותר טוב לשנה החדשה. לא ביחס לשנה הזאת, ביחס לשנה רגילה, שיהיה לנו הרבה יותר טוב.